השלג המרהיב לי צלו ניגן ניגן על שערות וכליל החורש מספר לי על אבי. זהו משום שהיה לי בית קטן ומסודר עם כללים וחוקים, זה בסדר, זה לא בסדר. מה תבקרם כי אני נולדתי כאן. למדתי ממך הרבה עברית. אנו יחד הירמו השמש מייבשת, ואחר כך באים העקרבים עם הרעל שלהם, אה? הסלאמי, היהוד. יאוולי, יאוולי. שום מעלק, מה מדאיג אותך, יא ראיס? מה מדאיג אותי? שום מעלי אנא, ולקשוף עונק, יהוד, יהוד על הקרח. יעני עושים חיים על הכיפק. מתגלשים על השלג שלנו, כאילו זה היה השלג של האמא שלהם, אינן, רב ומארס. כמעט חוקה, יחד ננסה לראות את פורמן, אני רוצה את הדוח הזה מיד. זה לא כל כך פשוט, יש הרבה עבודה. זה לא מעניין אותי, תגמרו את העבודה ותוציאו לי את הדוח. בסדר, אדוני, אנחנו נשתדל. מדובר פה כנראה בכנופיית פושעים מתוחכמת ויעילה מאוד. אני לא יודע מה אתה עושה עד עכשיו, כבר שבועיים שאין לי קצה של חוט של משהו, ואתם מסתובבים לי פה ומגרדים את הביצים?
תגיד, מה אתה רוצה מכל האנשים האלה? אנחנו מחפשים מקצוענים ואתה חוקר לי נרקומנים. סבבה חושבים שהפעם הם ינצחו אותנו בקרב. אבל נשאלת השאלה, מה אנחנו נעשה להם? נקרא אותם בבקר! קרא להם את מה? נקרא אותם בבקר! יפה! בחיים לא תדעו איפה הדגל. והדגל יישאר לצמיתות אצל אקציוני. כל הכבוד! להמשיך לקרוא להם תצחת! Dogs on the hill of dogs. This is our land. That depends on who gets what, huh? I hear that the Galilee will be cut into halves. And that is what I hear, that our village, Kufr Tabiyeh, will fall in the Jewish part. And would that be so bad? One of our leaders has said, Jews and Arabs need each other. God, how true you speak. They say Fauzi has surrendered to the English. They say many things. Get ready, Mukhtar, we have little time. אני חזק מאוד. אתה עשית את שלך.
תותי שולי מחכה לך כמה זמן עוד תתני לו לחכות כמה זמן עוד תתני לו לחכות